תואר חלוצת האדריכליות בארץ ישראל שמור ללא עוררין, ללוטי כהן מבחירות האדריכליות בארץ והאדריכלית הראשונה שהגיעה לארץ ב-1921. פרויקטים רבים שלה מהווים ציוני דרך בתולדות האדריכלות בארץ וגם בהתפתחות של היישוב והיא פועלת כאן במשך חמישה עשורים. היא מתחילה את דרכה יחד עם ריכרד קאופמן במחלקה הטכנית של הסוכנות היהודית ויחד איתו היא מתכננת בהתיישבות העובדת. אחר כך בראשית שנות ה-30 היא פותחת משרד בתל אביב, וגם בעבודה הזו היא מתכננת פרויקטים חדשניים וראשוניים, כמו בית ספר ראשון לנשים בנהלל, מטבח ציבורי ראשון שפועל על חשמל, בית מלון מודרני, מלון פנסיון קטע דן על חוף הים של תל אביב. היא תורמת גם להתפתחות של האדריכלות על ידי הכתיבה שלה, היא אחת האדריכליות הבודדות שכותבת מאמרים גם בעיתונות יומית, בעיתונות נשית, בעיתונות אדריכלית, והיא כותבת כתיבה מאוד אמיצה גם על האדריכלות וגם כתיבה אישית. היא משמעותית עבורי בגלל שהיא מציגה עמדה מאוד חברתית בתכנון שלה. היא הייתי אומרת אפילו פמיניסטית באופן שבו היא כותבת על איך אנחנו צריכים לתכנן עבור נשים במרחב הביתי. לוטה כהן היא מודל להצלחה של אישה מקצועית, אישה מקצועית במקצוע האדריכלות, שבעצם בכל השלבים של, של חייה, השלבים המקצועיים, היא פורצת דרך והיא אה, פועלת באומץ, אה, לפעמים גם נגד אה, תפיסות שהיו מקובלות אז בארץ. ברבות השנים השם של הנשכח היא בעצם יצאה מהקנון של האדריכלות המודרנית וצריך להחזיר אותה ולהכיר בחשיבות שלה גם לתרומה שלה להתפתחות של היישוב ושל ישראל וגם הרעיונות שהיא מפתחת ובעצם יש להם משמעות רבה במחקר העכשווי היום